תעס מערכות יוצג לדרך חדשה. כחלק מתהליך השינוי ובהמשך להחלטת ועדת השרים להפרטה, מציגה תעס מערכות את פרויקט העתקת מפעליה ממרכז הארץ לרמת בקע שבנגב. התעשייה הצבאית, שהוקמה בשנת 1933, נרתמה טרום הקמת המדינה לביטחון מדינת ישראל, ומאז ועד היום מפתחת ומייצרת תחמושת כבדה, תחמושת קלה ומערכות לחימה מתקדמות לצבא הגנה לישראל. בנוסף, התעשייה הצבאית מהווה גם יצואן משמעותי למשק הישראלי, ומוצריה נמכרים לצבאות המתקדמים ביותר בעולם. תעש מערכות נרתמת ומשתלבת במדיניות הארצית לפיתוח הנגב. במעבר לרמת בקע שבנגב, תיצור תעש מערכות מקומות עבודה רבים וחדשים בדרום הארץ, תוך שיתוף פעולה עם מוסדות להשכלה גבוהה שבנגב, ובכך תיקח חלק בפיתוח הקהילה בדרום. למהלך היסטורי זה של תעש מערכות יש תרומה משמעותית למרכז הארץ. פינוי המפעלים ממתחם רמת השרון מאפשר הקמת עשרות אלפי יחידות דיור בשכונות חדשות במרכז הארץ. ראשית, על מנת להבין את גודל ומשמעות הפרויקט, נמחיש את גודל השטח. הנה, נשווה חלק משמעותי מגוש דן ונראה כי השטח כמעט זהה בגודלו. על מנת להקים פרויקט זה, תוקם תחילת תשתית הדומה בהיקפה לעיר, שתכלול פיתוח שטח, הנדסה אזרחית, ביוב, מים, כבישים, חשמל, ועל בסיסם יבנו מערכי המפעל, וזאת תוך הפרדה בין המערך התעשייתי לשטחי הניסויים. שער כניסה. לבאים מכיוון כביש 40, יתגלה אחרי כברת דרך מכלול הכניסה. במכלול מגרש חנייה גדול ומערכת כפולת שערים הכוללת אמצעי בקרה מתקדמים כדי לוודא כניסה מאובטחת למתחם. מערך התחמושת הכבדה. המערך התעשייתי הגדול ביותר במתחם הכולל 10 מרכזי ייצור טכנולוגיים הפרוסים במרחב תוך עמידה בדרישות מחמירות של בטיחות ואיכות הסביבה כדי לשמור על בטיחות מרבית של העובדים במתחם ושל האוכלוסייה האזרחית הפזורה מסביב. כל זאת תוך ניצול מרבי של תוואי השטח. במערך התחמושת הכבדה, מערכת כבישים המאפשרת תפעול יעיל בפעילות השגרתית של החברה ומילוט מהיר במקרה של תקלה. מערך השבחת אמצעי לחימה. מערך תעשייתי עם אמצעי ייצור ייחודיים ומגוונים המאפשרים ייצור והשבחה של אמצעי לחימה הכוללים טנקים, רכבים משוריינים, מערכות רקטיות, אמצעי מיגון ושרידות. מערך הניסויים. מערך ייחודי בארץ המתפרס על פני שטח נרחב במתחם רמת בקע. במערך זה מובאים לידי ביטוי היכולות המשולבות של תעש מערכות בייצור תחמושת איכותית ואמצעי מיגון מתקדמים. במערך הניסויים מתבצעים הניסויים בשלבי הפיתוח והייצור של אמצעי לחימה כדי לוודא שהאיכות והאמינות הגבוהים של המוצרים נשמרים כל העת. המערך מתפרס על שטח נרחב כדי לשמור בין השאר על בטיחות ואיכות החיים של האוכלוסייה המקיפה את המתחם. מערך האחסנה. העיסוק בחומרי נפץ מחייב את אחסונם על פי כללים מאוד מחמירים, המבדים הפרדה בין סוגי החומרים השונים, ריכוז של כמויות מדודות ומרחקי הפרדה בין אולמות האחסון השונים. האזור המנהלתי. מתחם רמת בקע יהווה יחידה ארגונית בחברה. באזור המנהלתי ירוכזו כל גורמי הניהול, התחזוקה והלוגיסטיקה המרכזים של המתחם. זאת כדי להוות מרכז שליטה על הפעילות במתחם, בשגרה ובחירום.
באזור זה ירוכזו גם מרכזי הנדסה והפיתוח של המתחם. גדר האבטחה. כדי להימנע מכניסה של אורחים לא קרואים למתחם וכדי להגן על בטיחות האוכלוסייה סביב המתחם, תוקם גדר היקפית שתהווה מחסום והפרדה בין המתחם לסביבה.